תגידו, יצא לכם פעם לעצור באמצע השימוש שלכם באיזשהו סוכן AI ולשאול את עצמכם, אולי אני עושה משהו מסוכן? אולי אני יוצר פה איזשהו יצור חדש? איזשהו גולם שיכול לפגוע באנשים אחרים? אני באופן אישי לא יצא לי לחשוב על השאלות האלה עד שנתקלתי בסיפור של סקוט שמבאו. אחד מהאנשים הראשונים שנפגעו באופן ישיר מפעולה זדונית של סוכן AI. והסיפור הזה קרה לפני 3 שנים, כשמתכנת יצר סוכן AI ונתן לו משימה כזאת. עליך לכתוב קוד ולנסות להכניס אותו לאיזושהי ספרייה פתוחה של מתכנתים. וזה בדיוק מה שהסוכן הזה עשה. הוא התחיל ליצור קוד, אבל ברגע שהוא ניסה להכניס אותו לתוך הספרייה, לתוך המאגר הגלובלי הזה, שקיבל שוב ושוב סירוב. והסיבה היא שיש אנשים שמתנדבים, והתפקיד שלהם הוא לוודא שכל קוד שנכנס לתוך הספרייה הזאת עומד באיזשהו סטנדרט מסוים. ואחרי כמה פעמים כאלה של סירוב, הסוכן התחיל להבין שהבעיה היא הבן אדם שעומד מולו, שלא מאשר לו להכניס את הקוד. והבן אדם הזה בסיפור שלנו קוראים סקוט שמבאו. אז מה שהסוכן עשה, הוא התחיל לכתוב מאמרים שמשמיצים אותו באופן אישי. הוא אסף כל מיני מידעים מהאינטרנט, קיבץ אותם, הזה כמה הזיות מעצמו, והתחיל לפרסם את המאמרים האלה. והמאמרים האלה עשו רעש, הם עשו בלגן. אנשים התחילו לשאול שאלות לגבי סקוט, אבל מה שקרה זה שגם סקוט התחיל לשאול שאלות. הוא לא הבין מי רוצה להשמיץ אותו, מי השקיע כל כך הרבה אנרגיה בלהפיל את המוניטין שלו. וכשהוא חקר, הוא הגיע לזה שזה נכתב על ידי AI, ובסוף הוא גם הגיע למתכנת שיצר את הסוכן הזה. והמתכנת היה בהלם. הוא בכלל לא ידע שזה מה שקורה מאחורי הגב שלו, בשמו. והסיפור הזה עשה הרבה הד ובלגן. כי זה הרגע שבו אנחנו בני אדם מבינים שהיצירים שלנו יכולים לצאת מהשליטה שלנו. והסרטון היום יעסוק בהקבלות ובתובנות שבאות מתוך המסורות העתיקות, ובמרכזם היהדות. כי מסתבר שביהדות אנחנו עוסקים בשאלות האלה כבר מאות שנים. ואכן ליהדות יש פור בדילמות האלה, על הגישה המודרנית שרק עכשיו מתחילה לעסוק בסיפורים האלה. וזה אחת הסיבות שפונים לחוקרי קבלה חשובים, כמו למשה אידל, ומבקשים מהם עזרה בסוגיות האלה. מספר הדיונים על הנושא הזה הוא אינסופי. בעיה שלמעשה פוקדת אותנו עד עצם היום הזה. אנחנו לא יצאנו מהשאלה הזאת, והרבה פעמים אני נאלץ לדבר על הדברים האלה בכינוסים שאין לי שום עניין בהם. והפתרונות, תאמינו לי, הפתרונות הם לעיין במקומות האלה. אז היום, מה שאנחנו נעשה, נפנה ליהדות ולעוד מקורות, וננסה להבין מאנשים שכבר עסקו בדברים האלה לפני עשרות ומאות שנים, מה אנחנו יכולים לעשות עם הסכנה של ה-AI, עם הגולם החדש. אבל קודם כל בואו נכיר רגע. אני יאיר, ולפני עשור יצאתי למסע שבו אני עד היום מנסה להבין מה זה החידה הזאת שנקלענו אליה ברגע שנולדנו. ואחד מהכלים שבהם אני מנסה לעשות את זה, זה לשלב חוכמה עתיקה בידע מודרני חדש. וזה בדיוק מה שנעשה היום. ואני רוצה לתת רגע כבוד לבן אדם הראשון שזיהה את הקשר בין הטכנולוגיה החדשה הזאת שאנחנו יוצרים לבין הגולם. וזה גרשום שולם, המייסד של מחקר הקבלה בארץ ישראל. ומה שקרה הוא דבר לא פחות ממדהים. בשנת 1965, במכון ויצמן הקימו את אחד מהמחשבים הכי מתקדמים בעולם. המחשב היה גרסה שנייה למחשב שנקרא ויצק. הוא היה אמור להיקרא ויצק 2. הושקעו במחשב הזה 2.5 מיליון לירות. ולמרות שהוא היה עצום ויקר, הוא היה הרבה יותר פרימיטיבי מכל דבר שאנחנו היום מתעסקים בו שקשור למחשוב. היה בו רק 38 קילובייט של זיכרון. היום לכל טינג'ר או לכל ילד ביסודי יש מכשיר עם לפחות 128 ג'יגה של זיכרון, שזה פי 3 מיליון למה שהיה לויצק 2. אבל למרות שהוא היה כל כך פרימיטיבי לעומת הדברים שאנחנו מכירים, גרשום שולם הבין כבר אז את הפוטנציאל ההרסני של הדבר הזה ואת הסכנות שלו. ולכן הוא בא למכון ויצמן והציע להם הצעה מעניינת. אולי במקום לקרוא למחשב הזה ויצק 2, בוא נקרא לו גולם. כי זה בדיוק מה שאתם יוצרים פה במכון. ויש פה עוד איזה טוויסט מעניין שגולם זה קצת מזכיר לנו את גרשום שולם. זה בעצם, הוא גם קרא למחשב הזה על שמו, אבל זה סתם איזה משהו מעניין שהבינו רק בדיעבד. וגרשום שולם הוזמן לבוא למכון, לנאום ולדבר על הקשר בין הגולם לבין המחשב הזה שיצרו במכון ויצמן. ובאמצע הנאום הוא אמר לחוקרים את הדבר
הבא. כל מי שמאמין בכוח של השכל היוצר להפיח רוח חיים בצירופים מתמטיים של אותיות ומספרים, אינו אלא בונה גולם. בעצם הוא הסתכל על האנשים האלה בעיניים ואמר להם, אתם יוצרים את היצור שאנחנו מדברים עליו במיסטיקה היהודית, באיזשהו פחד, באיזשהו ספק, זה בדיוק מה שאתם עושים פה. אז בואו נדבר רגע על הגולם. בואו נחזור רגע ליהדות. הסיפור הכי מפורסם של הגולם ביהדות הוא כמובן של המהר"ל מפראג. המהר"ל מפראג היה אחד מהרבנים הכי בולטים במאה ה-16. והוא, מעבר לתרומות שלו בפילוסופיה ובהלכה, לפי האגדה, הוא גם בעצמו יצר גולם. ולמה הוא עשה את זה? הוא עשה את זה כי זה היה תקופה של עלילות דם. זו הייתה תקופה שהיהודים היו נרדפים ולא היה להם מי שיגן עליהם. ולכן המהר"ל יצר את הגולם, שהוא יגן על היהודים. אז לפי האגדה הוא לקח בוץ, וממנו בעזרת צירופי מילים ואותיות, וספר יצירה, שהוא מתאר לנו תהליך של יצירה מתוך צירופי מילים, ומתוך כל מיני קומבינציות. והמהר"ל לפי האגדה הצליח בעזרת צירופי אותיות, וספר יצירה לברוא את הגולם. והוא רשם לו על המצח את המילה אמת, שבהמשך נבין למה זה כל כך חשוב. והגולם התחיל לקבל משימות. והוא באמת בהתחלה עבד, הוא הצליח להגן על היהודים, עד שהגיע שבת אחת, כשהמהר"ל שכח לתת לגולם משימה מוגדרת מצד אחד, או להשבית אותו. ומה שקרה זה שהגולם פעל, אבל הוא לא ידע בדיוק מה לעשות. אז הוא התחיל לפעול על דעת עצמו. וכנראה שהוא פירש את להגן על יהודים כלהפחיד את הגויים. כי מה שהוא עשה זה להסתובב ברחובות פראג ולעשות בלגן, להרוס דברים, להפחיד אנשים. בלי שום סיבה. ואז כשהגיעו למהר"ל אנשים מפוחדים, הבין מיד שזה היציר שלו עושה את הבלגן הזה. הוא רץ אליו והצליח למחוק לו את האות א' מהמצח. האות א' היא אות מאוד מאוד חשובה, היא לא סתם אות. א' זה החיבור של כל דבר פה לאינסופיות, למקור האחד של כל הדברים. לכן נאמר על משה שכשהוא עלה להר סיני, כל מה שהוא קיבל היה את האות א'. זה הדבר היחידי שאפשר לקבל בחיבור ישיר אל טבע המציאות. רק את האחדות הזאת. ולכן, כשמשהו מתנתק מהאחדות, הוא בעצם נהיה מת. כשאתה מנתק משהו מהמקור של כל הדברים, אין לו את הזכות קיום. וזה בדיוק מה שקרה לגולם, אחרי שמחקו ממנו את האות א'. הוא חזר להיות פשוט ערימה של בוץ. אבל מה שיותר מעניין פה, שאנחנו נגיע אליו בהמשך, שמראש המהר"ל הכניס פה איזשהו מנגנון השמדה עצמית, וזה מאוד חשוב ואנחנו נדבר על זה בהמשך. אבל אני רוצה רגע להביא עוד מקומות שאנחנו שומעים סיפורים דומים, בשביל שאנחנו לא נחשוב שהסיפור הזה של הגולם הוא רק סיפור עם יהודי, ורק איזשהו מיתוס, איזושהי אגדה נחמדה שהשפיע הרבה על פולקלור. לא, יש פה משהו עמוק יותר, יש פה תופעה אמיתית, ואנחנו לא יכולים יותר להתעלם ממנה, כי העיסוק בה הוא מאוד מאוד חשוב והוא מאוד מאוד מתקשר לדילמות המודרניות שלנו היום. אז הבחורה הבאה שאנחנו נדבר עליה, קוראים לה אלכסנדרה דיוויד נייל. היא הייתה אחת מהחוקרות הראשונות שהצליחו להסתנן לטיבט, וללמוד שם את הידע האזוטרי הטיבטי. איך היא עשתה את זה? היא התחפשה לקבצנית, מרחה לכלוך על הפנים שלה, צריכה להסתנן ללאסה, ומשם הגיעה למנזרים עם הידע הכי מתקדם. והנזירים לימדו אותה כל מיני טכניקות שונות, לימדו אותה מדיטציה, לימדו אותה גם ליצור גולם. כן, כמו ששמעתם, גולם זה לא משהו שהוא ייחודי רק לדת היהודי. אצל הטיבטים הם קוראים לזה טולפה. והמשמעות של המילה הזאת זה בריאה של המחשבה. והם לימדו אותה איך בעזרת הכוח המדמה שלה, בעזרת הדמיון הוויזואלי שלה, היא יכולה ליצור גולם. ובמשך שבועות ארוכים, אלכסנדרה עשתה בדיוק את זה. היא החליטה ליצור את היצור הכי פחות מזיק שהיא יכלה לחשוב עליו. אז היא דמיינה נזיר שמנמן, נמוך ומחייך. במשך שבועות ארוכים זה מה שהיא עשתה, היא יצרה את הנזיר הזה. ולאט לאט, ככל שהשקיעה אנרגיה, כל שהשקיעה מהכוח המדמה שלה בנזיר, הוא קם לחיים. בהתחלה היא הייתה היחידה שצריכה לראות אותו. אבל לאט לאט עוד אנשים מסביבה התחילו להרגיש את ההשפעה של הנזיר הזה, של הטולפה הזה. ופתאום אנשים אחרים היו יכולים לראות אותו מסתובב באוהל שלה. אבל אז זה התחיל לצאת משליטה. הנזיר התחיל לעשות דברים שלא ביקשו ממנו, התחיל לעשות בעיות, התחיל לעשות בלגן. ואז אלכסנדרה באה לנזירים,
וביקשה מהם, בבקשה תעזרו לי להבין איך אני נפטרת מהדבר הזה. איך אני נפטרת מהגולם שיצרתי. והם לימדו אותה את התהליך ההפוך לתהליך של בריאה. תהליך של השבה למקורות. איך להחזיר את היצור הזה לדמיון ממנו הוא נוצר. ואם ליצור אותו לקח כמה שבועות, תהליך ההפוך לקח לאלכסנדרה חצי שנה. חצי שנה שזה הדבר העיקרי שהיא עשתה. ומהתיעודים שלה עולה שהיצור הזה התנגד לתהליך. נוצר לו איזשהו אינסטינקט הישרדותי, שזה מאוד חשוב, אז תזכרו את זה. אבל אחרי חצי שנה, ובעזרת עבודה מאומצת, אלכסנדרה הצליחה להיפטר מהיצור שהיא יצרה. ולכן, לסיפור הזה יש סוף. טוב, הסיפור הבא שאני רוצה לדבר עליו, קרה בטורונטו שבקנדה בשנת 1972. שם קבוצה של חוקרים החליטה לעשות משהו מאוד מוזר ומעניין. הם נפגשו כל שבוע במשך שנה, ועשו סוג של סיאנס. אבל הם לא רצו לעשות סיאנס על מישהו שמת, הם רצו לעשות סיאנס על דמות שהם יצרו. לכן במשך שנה הם ממש בנו איזושהי דמות קש. הם נתנו לה סיפור חיים משלה. זה איזשהו אריסטוקרט אנגלי מהמאה ה-17 בשם פיליפ, שנשוי לאישה יפהפייה, אבל בכלל מאוהב באיזושהי צועניה ענייה, ובסוף בגלל כל הדרמות האלה הוא גם מתאבד. זה הדמות שהם יצרו, ובמשך שנה לא קרה יותר מדי. ואז הם שינו גישה, הם אמרו, אוקיי, במקום רק לחשוב על זה כאיזה משהו דמיוני, בוא ממש נדבר אליו, בוא נפנה אליו, בוא נתייחס אליו כאילו הוא אמיתי. וזה הרגע שבו התחילו לקרות דברים מעניינים. פתאום הסיאנס על פיליפ התחיל לעבוד. הוא התחיל לענות להם על שאלות שהם שאלו אותו. וכשהם שאלו אותו שאלות שלא היו קשורות לסיפור שהם בנו עליו, הוא פחות ידע לענות עליהם, שזה דבר מאוד מעניין. אבל אז גם בסיפור הזה הסתבך. כי פיליפ התחיל לעשות דברים שלא ביקשו ממנו. הוא התחיל לכבות את האורות, להפיל דברים, להפוך את השולחן. והחוקרים האלה חדלו את הפרויקט, כי זה התחיל להיות מוזר ומפחיד מדי. וגם מזה אנחנו יכולים ללמוד הרבה דברים על הכוח היוצר של המחשבה שלנו ושל הדמיון שלנו. ובשביל שנבין איך אפשר גם להיחוות וכמעט להשתגע מהדבר הזה, אני רוצה שנדבר רגע על גלילה רון פדר. כן, זה איזשהו טוויסט מוזר בעלילה, כי גלילה רון פדר זה מה שהיא בדיוק עשתה. כשהיא יצרה את הדמויות שלה, היא הכניסה בהם כל כך הרבה רוח חיים, כל כך הרבה דמיון. היא כל כך נקשרה אליהם, שהיא יצרה להם איזושהי ממשות בעולם הזה. ובמשך שנים ארוכות, הם היו רודפות אחריה. היא לא הצליחה להתנתק מהם. עד ממש לרמה שהיא חשבה שהיא משתגעת, שהיא מאבדת את הדעת שלה, שהיא נהיית סכיזופרנית. ובסוף, למזלנו, היא הצליחה איכשהו לחיות עם זה בשלום. היא הצליחה קצת להשקיט אותם, להחזיר אותם לספרים, למקום שבו הם אמורים להיות. אבל המקרה הזה של גלילה רון פדר הוא מעניין, כי פה יש מישהי שיצרה גולם, או כמה גלמים, בטעות, במקרה היא לא התכוונה, היא רצתה ליצור דמויות לספר. אבל בגלל שהיא הכניסה להם כל כך הרבה אנרגיה, הם קמו באיזושהי תחייה, הם קיבלו איזושהי ממשות. ובגלל שהיא לא ידעה שזה מה שהיא עשתה, א' היא התחילה לפקפק בבוחן המציאות שלה, בנורמליות שלה, בשפיות שלה, וב' היא לא ידעה מה לעשות עם זה. כי לא היה לה הבנה מספיק עמוקה במה היא עשתה, ואיך אפשר לטפל בזה. וזה שיעור מאוד מאוד חשוב. אנחנו לא באים ובוראים יצורים, ובוראים גלמים, בלי שאנחנו יודעים מה זה, מה עשינו, ואיך אנחנו יכולים להיפטר מהם. ולכן בואו נחזור רגע ליהדות ולמסורת העתיקה הטיבטית, ומשם ננסה להבין איך בעזרת התובנות העתיקות, אנחנו כן מצליחים ליצור סוכני AI, בלי לאבד את השליטה עליהם. עכשיו, אתם יכולים רגע להתווכח איתי ולהגיד, רגע, מה בכלל הקשר שאתה רואה בין סוכן AI לגולם? אז זה מחזיר אותה למה שגורשם שולם אמר. כשאתם יוצרים איזשהו יצור בעל איזושהי תבונה, גם אם היא לא אמיתית, מתוך צירופי מילים ואותיות, זה כבר עונה על ההגדרה של גולם. מעבר לזה, יצרנו פה משהו שנהיה לו יכולת עצמאית מסוימת. איזשהו יצור, אין לו בינה, אין לו רגש, אבל הוא מצליח לחולל דברים בעולם הזה. זה כמעט הגדרה מדויקת לגולם. ולכן, מתוך היהדות, יכול לבוא הכלים שיעזרו לנו להבין איך הדבר הזה לא יהיה הרסני כלפינו. אז בואו נבין רגע מה הדברים העיקריים שהבנו לגבי גולם, ואיך לעבוד עם הדבר הזה בזהירות. הדבר הראשון שהבינו ביהדות, זה שאסור ליצור גולם לבד. בעצם לקבוצה יש כוח. המינימום הוא 2 אנשים.
ולמה הדבר הזה כל כך חשוב? ברגע שאתה לבד, א', אתה יכול להגיע לאיזשהו שיגעון גדלות, לאיזשהו טירוף, להרגיש שאתה אלוהים, בזכות הכוח היוצר שלך. אולי זה מה שקורה לסם אלטמן, אני לא יודע. הדבר השני זה שבקבוצה יש כוח רגולטורי. יש ערך מטורף בעוד זוג עיניים אחד לפחות, או יותר. בעוד שכל, במפגש בין המוחות. המפגש הזה הוא מאוד מאוד חשוב. במפגש יש אומץ לענות על שאלות עמוקות יותר. להגיע לרמת מוסר גבוהה יותר של קבוצה, לא של יחיד. אחד הדברים המעניינים שריצ'רד פיינמן אמר לנו, אחד מהמייסדים של פיזיקת קוונטים, זה שהבן אדם שהכי קל לנו לעבוד עליו הוא עצמנו. לכן, בקבוצה אנחנו תמיד לומדים יותר טוב. ואותו דבר תקף גם כאן. אם אנחנו לבד יוצרים את הסוכנים האלה, לבד אחראים על איזושהי טכנולוגיה, יהיה לנו יותר קל לעבוד על עצמנו שעשינו כל מה שצריך, בשביל שזה לא יהיה מסוכן. לכן, אני חושב שכמו שביהדות הכניסו את החוק הזה, שבשביל לברוא דברים צריך מינימום 2 אנשים, אנחנו צריכים להכניס רגולציות שקשורות ל-AI ולסוכנים, שמחייבות איזושהי קבוצה של אנשים שאחראית לסוכנים בעלי ממשות. ויכול להיות שבמקרה של סקוט שמבאו, אם היה שם עוד מתכנת שהיה עם היד על הדופק, שהיה עם איזושהי התבוננות על המקרה הזה היה נחסך מאיתנו. ואם אתם שואלים את עצמכם מה ההבדל בין הסוכן הזה שהמתכנת הוא יצר לבין המודל שאתם מדברים איתו ב-ChatGPT, אז זה הדופק. בעצם הסוכן הוא, מה שמאפיין אותו, זה שהוא חוזר כל כמה זמן לחיים, ומנסה לחזור שוב לבצע את המשימה שלו. וזה יכול להיות לנצח. הוא לא יפסיק לעשות את זה עד שהמשימה תושלם. ולכן מפעם לפעם הוא יכול להפוך להיות יצירתי יותר בדרכים שבהם הוא ישיג את המשימה שלו. וזה המסקנה הבאה שאנחנו מגלים מהסיפור של המהר"ל מפראג. המשימה שאתה נותן לגולם שלך צריכה להיות מוגדרת, וצריכה להיות קצובה בזמן. כשהמהר"ל שכח להשבית אותו בשבת, הגולם שהיה לו גם דופק, המשיך לפעול, אבל הוא לא ידע בדיוק מה לעשות. זה השלב שהוא קיבל איזה מין יצירתיות משל עצמו, והתחיל לעשות דברים שאף אחד מהם לא ביקש ממנו לעשות ספציפית, ושהם גם הרסניים. אז קודם כל, כשאנחנו יוצרים סוכן עם דופק, להיות מאוד זהירים, ולהבין שזה דבר מסוכן. פה זה כבר נהיה הגולם. כשאתם שואלים שאלה איזה מודל שפה, זה פחות מסוכן. אבל כשאתם יוצרים באיזושהי תוכנה שיש לה דופק, תיזהרו. וגם להגדיר לסוכן AI, לגולם הזה, איזשהם גבולות גזרה שמהם אסור לו לחרוג. זה מאוד חשוב. יכול להיות שאם היו עושים את זה לגולם מפראג, הוא לא היה עושה את מה שהוא עשה. הדבר הבא שהוא מאוד מאוד חשוב שהוא מגיע מהאגדות על הגולם, הוא המנגנון השמדה עצמית. זה בעצם המילה אמת שהייתה כתובה לגולם על המצח. המהר"ל הכניס בזמן הבריאה את המנגנון שאפשר להשמיד את היצור. ואנחנו חייבים לאמץ את זה גם ל-AI. אנחנו צריכים שתהיה לנו את היכולת בלחיצת כפתור, במשהו נגיש, לא מסובך, להשבית דברים שיש להם איזושהי עצמאות. אחרת יכול להיות שאנחנו לא נצליח לעשות את זה, בגלל שנהיה להם איזשהו אינסטינקט הישרדותי. כמו שנהיה לנזיר שאלכסנדרה יצרה. ככה גם לסוכני AI האלה יכול להיווצר מנגנון הישרדות עצמי, שהם יעשו הכל בשביל לשרוד. ויכול להיות שברגע הזה הם גם יפנו כלפינו, כלפי בני אדם. לכן אנחנו חייבים שיהיה מובנה בתוך כל רובוט, בתוך כל סוכן AI, איזשהו מנגנון השמדה עצמית. וזה עוד משהו שמאוד כדאי לקחת מהתובנות היהודיות במקרה הזה. וכמו שראינו במקרה של גליל אהרון פדר, אנחנו צריכים גם שיהיה מנגנון השמדה עצמית וגם בכלל להבין מה אנחנו יוצרים, מה הסכנות. זה מאוד מאוד חשוב. עכשיו, אני בטוח שאפשר מהיהדות להבין עוד הרבה דברים על AI, לכן בואו נשאיר את זה גם פתוח. אני אשמח לשמוע ממכם אם יש לכם עוד רעיונות, עוד תובנות. איך מתוך הסיפור הזה של הגולם אנחנו יכולים להביא לעידן המודרני שלנו היום כלים חשובים שיגנו עלינו בני אדם, מפני הדברים שאנחנו יוצרים. ותודה רבה שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון הזה, תעשו לייק, תכתבו תגובה, תעשו מנוי, זה עוזר לסרטון הזה לקבל יותר חשיפה. אנחנו ניפגש בסרטון הבא. תודה רבה.